שלום, הסרטון הבא הוא במשפט הקמבי ויחידות, בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא, נתונה בעת התחלה y-tag שווה y בחזקת שליש, כאשר y-0 שווה 1, והשאלה הראשונה, אם יש פתרון יחיד לפי משפט פיקארד, ומיצו פתרון כללי. עכשיו מצאנו שאם אם תנאי התחלה אחר לא היה, משפט פיקארד לא עבד, בואו נראה אם התנאי התחלה הזה הוא כן עובד, תרגיל חדש. אז בואו נראה, מה אני צריך למשפט פיקארד? אני צריך את y-tag, שאני קורא לזה fxy y פונקציה של שני משתנים. זה y בחזקת שליש, ואת הנגזרת של f לפי y, נגזרת החלקית של f לפי y, שזה יוצא 1 חלקי 3 y בחזקת שתי שליש, נגזרת מיידית. עכשיו אני צריך למצוא את התחום הרציפות הכי גדול של f ושל f לפי y, תחום הרציפות הכי גדול של שניהם, ואני שם לב כמובן הבעיה היחידה שלי היא רק ב-y שווה 0, אז תחום הרציפות הוא y שונה מ-0. אוקיי, okay, אחרי שמצאתי את התחום רציפות, אני צריך למצוא את התחום רציפות הכי גדול שמתחיל את התנאי התחלה. זאת אומרת, אני, התחום רציפות שלי הוא כל y ששונה מ-0. אני צריך למצוא את התחום רציפות הכי גדול שמכיל את התנאי התחלה y0 שווה 1. אז שימו לב, קל לראות, אם אני ככה אצייר, שהתחום רציפות הכי גדול זה כל מה ש-y גדול מ-0, כן? אז התחום רציפות שמכיל תנאי התחלה זה y גדול מ-0, זה התחום רציפות הכי גדול. מה מובטח לי אה, ממשפט הקיום והיחידות? מובטח לי ממשפט הקיום והיחידות זה שקיים איזשהו... רק שנייה, נעבור לעת אחר, הנה, כחול. מובטח לי שקיימת איזושהי סביבת אפסילון, סביב לנקודת התחלה שרק שמה לא כולל כמובן ה-y שווה 0, רק שמה... קיים פתרון והוא יחיד, זה מה שמשפט פיקארד מבטיח לי. אז בתוך התחום רציפות קיים איזושהי סביבת אפסילון, ששם קיים פתרון והוא יחיד. Ee, בסדר, אז אנחנו גילינו שבגלל שני משפט פיקארד מתקיימים, קיים פתרון, יש איזושהי סביבה שהפתרון קיים והוא יחיד. יפה, עכשיו בוא נמצא אותו. איך אנחנו עושים את הדבר הזה? אני שם לב שקל לראות שאפשר לעשות פה אה, הפרדת משתנים. אז אה, אני אצטרך בשביל להפרד, זה הרי... dy ל-dx, אז בשביל להפריד את uh, y ו-x, אני אצטרך uh, לחלק ב-y, אז בוא נניח y שונה מ-0, את y שווה 0, אחרי זה נבדוק האם הוא מקיים את בעיית ההתחלה, התשובה היא תהיה לא. בואו נפריד, נחלק ב-y בחזקת שליש, חילקנו, נבצע אינטגרל על שני אגפים, ביצענו, נכפיל ב-3 חלקי 2, עשינו, uh, רגע, חכו שנייה, ב-2 חלקי -3, 3 כמובן, עשינו, ובואו נעלה בשלישית ונוריד שורש. הנה פתרון כללי. עכשיו בואו נמצא את הפתרון לבעיית התחלה. נציב ב-x שווה 0 וב-y 1. זה מה שנקבל, ולכן c שווה 1. נציב את זה פה? יצא לי כאילו יש שתי פתרונות. חוץ מ-y שווה 0 שאולי הוא פתרון, ואנחנו יודעים שיש פתרון יחיד. מה קרה? שימו לב! שבשביל, אה, רק הפלוס פה מקיים את תנאי ההתחלה, כי אם אני מציב x שווה 0, אז אני אקבל y שווה 1. אם אני אקח את הסימן מינוס, אז כשאני אציב x שווה 0, אני אקבל y שווה מינוס 1, וזה לא מקיים את התנאי ההתחלה. אז רק הפלוס מקיים לי, רק השור שחייבים מקיים את התנאי ההתחלה. עדיין יכול להיות... שיש לי עוד פתרון וה-y שווה 0 הזה שאז חילקנו, אבל שימו לב ש-y שווה 0 אינו פתרון לבעיית התחלה, למה? כי אם אני, אני צריך ש-y שווה 0, זה לכל x נותן 0, יקיים גם את המשוואה המקורית וגם את התנאי התחלה. את המשוואה המקורית הוא מקיים, כי הנגזרת של y שנותן זו 0 ל-x זה 0, ו-0 שווה ל-0 בשלישית, אבל y 0 שווה 1 זה לא נכון, כי כשאני מציב x שווה 0, אני מקבל y שווה 0 ולא y שווה 1, אז זה לא נכון, ולכן זה לא פתרון. ולכן יש לי רק פתרון יחיד, הפתרון של הפלוס, ואנחנו סיימנו.